שלום לכולם. לפני כ8 חודשים פתחתי את הסטודיו לפילאטיס ברחוב מרגלית הפסטורלי, מתוך אהבתי לתחום ואמונה בשיטת אימון זו. אימון בשיטת הפילאטיס מתייחס לגוף כאל יחידה שלמה, ועל העבודה כעבודה אינטגרלית של כל חלקי הגוף. העבודה מתבצעת ממרכז הגוף, תוך שימת לב לנשימה נכונה וזרימה בתנועה. פילאטיס מיועד לכולם. ההדרכה מדויקת ומתבצעת באמצעות הסברים מילוליים ומגע מכוון. צוות המדריכות שלנו מורכב ממדריכות בעלות ותק וניסיון רב. השיעורים בסטודיו מחולקים לרמות ובכל שיעור עד 6 מתאמנים. בנוסף, מתקיימים בסטודיו שיעורי פילאטיס אישיים ושיעורי פילאטיס שיקומי, המועברים על ידי פיזיותרפיסטיות שהינן מורות מוסמכות ומנוסות לפילאטיס. אני וצוות המדריכות מזמינות אתכם לשיעור פילאטיס מתנה, על מנת שתחוו את השיטה באופן אישי.